שוב שלום, תודה שנשארתם לכנס ההייטק השמיני של BDO זיו הפט וקבוצת לוצטו. אנחנו ממשיכים עם הסיוע הממשלתי לענף ההייטק והדרכים השונות לקבל אותו. כשמקורות המימון לחברות הייטק הולכים ומדלדלים, הסיוע הממשלתי במיוחד לחברות קטנות הופך ממה שפעם יכול היה לחשב כלי עזר חשוב לאמצעי קריטי בהתפתחות חברות, כזה שבלעדיו חלק מהן פשוט לא יוכלו להמשיך ולהתפתח. המדען הראשי במשרד התמ"ת לא מצליח אמנם בתקציב המוגבל שעומד לרשותו לתת מענה מלא לצרכים של כל החברות, אבל מציע בכל זאת כמה מסלולים שונים לתמיכה במחקר ופיתוח של פירמות ישראליות. מהן אותן תוכניות, איזו מהן מיועדת למי, ואיך מתגברים על סבך הבירוקרטיה בדרך להגשת הבקשה. יש כאן הרבה מאוד פרטים, הרבה מאוד אפשרויות, אבל גם הרבה כסף שעומד על השולחן ויכול לשמש את הפירמות העסקיות של כל אחד מכם. אז עמוס אפרתי, לשעבר סגן המדען הראשי במשרד התמ"ת ומנהל מומחה של יחידת מענקי המו"פ ב-BDO זיו הפט. עמוס אפרתי, בבקשה. צהריים טובים. זה לא פשוט לדבר אחרי נושאים שעומדים ברומו של עולם, ואני שמח שהייתה הפסקה וכולם רגועים, ואני אנסה לתאר את המגוון הבאמת ייחודי שיש למערכת הממשלתית, הן לפי החוק של מחקר פיתוח והתוכניות שמשולבות איתו במסגרת חוזרי מנכ"ל, והן לגבי החוק לעידוד השקעות הון שמתייחס גם כן במספר תחומים לגבי מחקר ופיתוח. המדען מתחיל לתמוך בשלבים מאוד ראשונים של מחקר ופיתוח. השלב הראשון זה שלב תנופה, מסלול תנופה, ששם אפשר לתאר את זה, בעצם זה פרויקט גראז' שהאדם מתנהל ועובד כרגיל, ואחרי יום העבודה הולך לגראז' ומתחיל לנסות לפתח ולתכנן את הרעיון שלו. המסלול הזה הוא מאוד מאוד ידידותי, ויש שם תוכניות ורעיונות ממש מעולים. בעבר זה היה באמת מסלול איזוטרי, והיו כל מיני רעיונות שאי אפשר היה לקרוא להם מחקר ופיתוח ממש, אבל היום זה ממש תחרות קשה ורעיונות מאוד יפים. השלב הבא זה שלב החממות, זה שלב הסיד, שם החממות שפזורות בכל הארץ עוזרות ליזם להקים חברה ולסייע לו בפיתוח הנוסף של המוצר. לא תמיד זה קדם איזה מסלול תנופה, לפעמים הרבה פעמים יש רעיונות שישר עוברים לחממות, אבל בדרך כלל צריך להיות איזו הוכחת היתכנות מסוימת, בסיסית מסוימת, כדי שחממה תסכים לבחור בזה ולהמשיך עם זה הלאה. לכל חממה יש ועדת השקעות, והם מסננים את הרעיונות שמגיעים אליהם, ולאחר מכן הם מגישים את זה לוועדה ספציפית בלשכת המדען הראשי. הקרן העיקרית שכוללת מספר מסלולים רבים בלשכת המדען היא קרן המו"פ, והיא מטפלת בבקשות רגילות. יש בקשות שונות במספר תחומים של שת"פ בינלאומי. תחליפי נפט לתחבורה זה בעצם לא מסלול של ממש, אלא יותר מקור תקציבי לסייע בתוכניות שמוגשות בתחום הזה. חברות מסורתיות זה מסלול מאוד מאוד אטרקטיבי. הוא נוצר כתוצאה מעבודה אקדמית שעשה פרופסור טרכטנברג,
ושם הוא הגיע למסקנה שכלכלה לא יכולה להתבסס רק על תחום ההייטק. זה כאילו רגל אחת והרגל השנייה נשארת מאחור, ולכן יש הרבה מאוד מפעלים ועובדים שמועסקים בתחום המסורתי, וחייבים לתת להם יכולת להתחרות עם המוצרים האחרים בעולם, המקבילים בעולם, ולכן זה מאוד חשוב שחברות מסורתיות תשקענה גם כן במחקר ופיתוח, ורואים בשנים האחרונות באמת תזוזה בכיוון הזה, וזה חשוב מאוד להמשיך עם זה. המסלול הבא שאני אפרט אותו בהמשך בשקף נפרד, זה חברות מתחילות, והוא נועד בעצם לעזור ליזמים לגייס בעצם כסף בתחום של חברות סטארט-אפ. המסלול האחרון במסגרת קרן המו"פ זה התוכנית להגנת סייבר שממש יצא בזמן האחרון, וכמובן שלאור ההתפתחויות בשנים האחרונות היא קריטית גם פה בארץ וגם בשוק העולמי. יש מסלול נוסף של מרכזי מו"פ של חברות ישראליות בפריפריה, אז אני רק מזכיר את זה במשפט אחד, מכיוון שזה לא התחום שאנחנו פה ב-BDO יכולים כל כך לסייע, כי החברות הגדולות האלה יודעות לעשות זה בעצמם, אבל עד היום רק חברה אחת מנצל את המסלול הזה. מסלול נוסף שגם די חדש זה מסלול מימד, שהוא מתייחס למו"פ דואלי שמתאים גם לתחום הביטחוני וגם לתחום המסחרי. זה שיתוף פעולה גם של מפת ושל לשכת המדען הראשי. מסלול נוסף זה מרכז לאנרגיה תחליפית, זה בעצם משהו דומה לחממה, נמצא בחבל אילת אילות, והזכיין שזכה בזה זאת חברת הון טבע, ורעיונות שבתחום הזה אפשר להגיש להם והם כבר מטפלים בזה הלאה. תוכניות תשתית הן בדרך כלל במיוחד במסלול מגנט, שהוא כולל תוכניות שמתמקדות בטכנולוגיה, בניגוד לכל התוכניות האחרות שהן פיתוח מוצרים. במגנט כל המסלול הזה בעצם נולד כתוצאה מכך שראו שחברות בגלל מצוקות תקציביות ולחצים של ההנהלות לראות רווח כל הזמן, אז לא השקיעו מספיק בטכנולוגיה שהיא קצת ארוכת טווח. בעבר משרד הביטחון באמת נשא בעיקר הנטל, והיה צריך להקים מסלול אחר בלשכת המדען במקום משרד הביטחון, שגם המצוקה התקציבית אצלו למרות גודל התקציב שיש להם הפנה משאבים לתוכניות הרבה יותר קונקרטיות. המסלול הראשון זה נופר, זה בתחום של מדעי החיים, זה מתנהל ממש באקדמיה עם איזה ליווי של חברה תעשייתית. מגנטון זה מסלול של אקדמיה ותעשייה. קמין זה מסלול שמתנהל שוב רק באקדמיה כדי לסייע לרעיונות שהם עדיין בשלב המחקרי, אבל יש להם סיכוי להגיע לתעשייה. מגנט זה תוכנית שמעורב בה קלאסטר של חברות ואקדמיה שמפתחים בעצם פלטפורמה טכנולוגית שאחרי כן כל חברה מפתחת את המוצרים שלה. חברות גדולות שפעם תפסו
חלק ניכר מתקציב המדען היום תופסות חלק הרבה יותר קטן, ואחד הדברים שתרמו לזה זה מאמץ שהלשכה השקיעה להסב את החברות הגדולות מתוכניות רגילות לתוכניות שהן מתמקדות בטכנולוגיה. והסוכריה הייתה שהם לא צריכים ללכת למגנט ולהשתתף עם חברות אחרות בתחום, עם מתחרים שיכולים להיות להם, אלא הם יכולים לפתח את זה בעצמם והם לא חייבות בתמלוגים. כל מסלול מגנט הוא פטור מתמלוגים, וגם המסלול הזה הוא פטור מתמלוגים. הם היו צריכות לשלמות מחיר תמורת זה ולפדות בעצם את כל התוכניות שהם נתמכו בעבר והם עוד לא החזירו את הכספים דרך תמלוגים, היו צריכים לפדות את זה לפי התחזיות של המחירות שצפו בעתיד. מרכזי פרויקטים של תאגידים רב-לאומיים זה תוכנית שמתייחסת לתאגיד רב-לאומי שמתמחה בתעשיות מסורתיות או מעורבות, וכרגע יש חברה אחת שמנצלת את זה, חברת ג'נרל אלקטריק. ג'נרל אלקטריק. מרכזי מו"פ פיננסי זה תוכנית שהאוצר בעצם דחף וניסה למשוך חברות ענק בתחום הפיננסי, בעיקר בנקים זה, להקים מרכזי מו"פ בישראל, והצליחו באמת עם שני בנקים גדולים, עם ברקליס בנק ועם סיטי בנק. התחום שבו אני קצת אשתדל יותר להרחיב זה חברות מסורתיות, חברות מתחילות, סייבר ושת"פ בינלאומי. חברות מסורתיות, ההגדרה היא לפי הלמ"ס, יש תחומים כמו מזון, טקסטיל, מתכת וכל, כולם מכירים, או מסורתי וענפים מעורבים, וועדת המחקר מכירה בחברה הזאת כחברה מסורתית. ההטבות הן די משמעותיות. החדשנות נמדדת לא במונחים בינלאומיים בהכרח, אלא יותר מתאים לחברה עצמה. אם יש בזה קפיצת מדרגה לחברה ויכולה להביא אותה ליכולת תחרות, אז בהחלט היא יכולה לקבל תמיכה. היא יכולה גם להפנות את המוצר שלה רק בעיקר לשוק המקומי, ולעומת תוכניות רגילות ששם ודאי חייב להיות יכולת תחרות בשוק הבינלאומי. גם ועדת המחקר מקיימת דיון נפרד בבקשות האלה, מכיוון שאחרי שדנים בנושאי הייטק, להתחיל ולדון בנושאים מסורתיים זה קצת מאיגרא רמא, כן, לבירא עמיקתא, זה לא כך פייר כלפי החברות המסורתיות. טוב, אז אני ארוץ, אני רואה שזה נמשך הרבה זמן. אוקיי, אז שיעור הטבה זה עד 50%, יש הקלות מיוחדות, תבניות, כולל תבניות שמיועדות לייצור. עד היום החברות האלה נהנו מפטור מתמלוגים, אבל זה לא קיבל תוקף פורמלי. זה בעצם אמור היה להסתיים, אבל כנראה שיאריכו את זה בעוד שנתיים. יש התניות שונות, ואפשר לראות במסלול הזה באתר של המדען את כל ההתניות. חברות מתחילות זה שיעור תמיכה של 50% קבוע אם הן מקבלות תמיכה. האישור יכול להיות דו-שנתי, מענק משמעותי, ויש גם התייעצות, זירוז בדיונים וכו'. ההתניות הן שהן באמת צריכות להיות חברות מתחילות,
ההתאגדות היא לא הייתה מזמן, עד 3 שנים, היקף מחירות מצומצם עד 500,000 שקל, היקף הוצאות גם כן בהיקף מוגבל, כי רוצים לעודד השקעות של משקיעים בחברות האלה, זה בעצם המסלול לכך הוא נועד. הגנת הסייבר זה מסלול חדש שכעת יצא והוא הוגבל ל2 כדי לנסות להעריך בתום השנתיים עד כמה הוא היה מוצלח ואם צריך לשנות אותו. המסלול הוא אמור להיות מזורז מאוד, אם הבקשה היא עם כל הפרטים אז זה תוך 8 שבועות, שיעור תמיכה עד 50%. חברות קטנות עם בקשות איכותיות מיוחדות מקבלות הקלות נוספות של שיעור תקורה רגילה בתוכניות המדען זה 20% על השכר של החוקרים, וכאן זה יכול להיות 25% וכו'. שת"פ בינלאומי אלה הם תוכניות שיכולות מאוד לעזור לחברות מתחילות וחברות רגילות גם, הן בחדירה לשוק העולמי והן בחלוקת משאבים עם פרטנר נוסף. יש הסכמים עם הרבה מאוד מדינות שיכולים לנצל אותם. תוכנית של מסגרת יורקה זה בעצם מטריה שמשדכת פרטנרים ונותנת גושפנקה לערך של התוכנית, אבל התמיכה היא כל מדינה בעצם גם תומכת לפי הכללים שלה בחברה שהיא שלה. תוכניות יורוסטאר זה חלק גם משותף ליורקה ולמסגרת השביעית של השוק המשותף, בניגוד לתוכניות אחרות של השוק ששם בעצם משקיעים בתוכניות שהן לא קרובות לשוק אלא יותר טכנולוגיות. ביורוסטאר זה מוצרים ממש לשוק. יש קרנות דו-לאומיות עם ארצות הברית, קוריאה, סינגפור, קנדה וסין, ויש שת"פ עם תאגידים רב-לאומיים. יש הרבה מאוד חברות בינלאומיות גדולות שהסכימו לשתף פעולה עם לשכת המדען, והן נותנות תמיכה לחברות במונחי אין-קייד, תמורת המדען נותן מענק והחברה הרב-לאומית משקיעה את כל היכולות שלה בפרויקט. תמריצים, אוקיי, טוב, אז תמריצים לחוק לפי עידוד השקעות הון זה חברות שהן מרכזי מו"פ, חברות תוכנה, ייצוא ידע וביוטכנולוגיות. הבקשות מופנות ללשכת המדען הראשי, ואם יש בזה חדשנות רגילה אז הן מקבלות את ההמלצה וזה עובר למסלול המס בחוק עידוד השקעות הון. חוק האנג'לים זה חוק חדש שהוא מוגבל כרגע עד שנת 2015, והחידוש הגדול הוא שניתן להשקיע במניות ועדיין לקבל הכרה בהוצאות של ההשקעה הזאת, אבל כמובן צריך לעמוד במספר תנאים, ואתם רואים כאן את התנאים, ואני מקווה שבקצרה נתתי מושג על התמריצים שקיימים, ואנחנו נמצאים ב-BDO כדי לעזור לכם ולממש את המסלולים האלה. תודה רבה. תודה רבה וסליחה על הקיצור, אנחנו משתדלים להספיק הרבה בזמן הקצר שעומד לרשותנו. עם 36 מיליון משתמשים, Waze היא כבר מזמן לא רק אפליקציה, אלא רשת ניווט חברתית שקונה לה אמון מצד יותר ויותר נהגים בכל העולם. אותי באופן אישי משמשת על בסיס יומיומי כדי לנווט בפקקים המסובכים של היציאה מתל אביב,
אני עם כל עיתונאי ישראל, ולא רק עם עיתונאי ישראל. מהמשרדים הקטנים ברעננה, ראיתי אותם בחודש שעבר, הם באמת קטנים מאוד למראה, הצליחו לייצר שם ממשק אמין, ידידותי מאוד למשתמש, עליו המליץ גם מנכ"ל אפל, אם אתם זוכרים, לאחר שהתגלו שם תקלות באמצעי הניווט של האייפון 4S. זו גם החברה שלפחות על פי פרסומים זרים, אפל שקלה לאחרונה לקנות את ווייז משלושת המייסדים השותפים שלה. אז מה היתרון התחרותי של האפליקציה הזו דווקא על פני אמצעי הניווט האחרים, ואיך עובדת הטכנולוגיה שמאחורי האפליקציה הפופולרית שבה אנחנו רגילים להשתמש? אני שמח להזמין בהקשר הזה את אורי לוין, מייסד ונשיא ווייז, כדי לתת לנו סקירה והדגמות על איך עובדת השיטה המצליחה הזו ולאן היא עוד יכולה להתפתח. בבקשה. שומעים אותי? אוקיי. מי פה מהקהל משתמש בווייז? אוקיי. אז אני חושב שזה נתן איזושהי תשובה די טובה לשאלה כמה משתמשים יש לנו בארץ. זה הרבה מאוד. האמת שזה מעל 1.5 מיליון משתמשים בארץ, וכאשר אנחנו לוקחים בחשבון שיש בארץ רק 2.5 מיליון כלי רכב, אז 1.5 מיליון הזה הופך להיות הרבה מאוד. אני רוצה לתאר לכם קצת את ווייז עם הדואליות שלה, גם ווייז כאפליקציה, אבל גם מה יש מאחורי הקלעים ואיך כל העסק הזה נבנה. יש פה כמה דברים די מעניינים, כמו לדוגמה שהמשתמשים של ווייז בעצם בונים את כל המפה ואת כל הטראפיק אינפורמיישן, ובעצם הטראפיק אינפורמיישן הופך להיות מאוד משמעותי, אבל הוא נוצר על ידי המשתמשים. אז אפשר לחשוב על ווייז במובן מסוים בתור שתי חברות, חברה אחת של חברה של consumer application, חברה של יש בה community, חברה של what you see, זאת אומרת מה שאתם רואים, ובצד השני יש חברה אחרת, חברה שהיא חברת דאטה, שהיא אוספת ובונה real time data, וכמובן ברור שככל שיש לנו יותר משתמשים אז ככה הדאטה בצד השני נהיה יותר טוב, וזו החברה שאנחנו רואים מאחורי הקלעים. אז בצד של המשתמשים יש 36 מיליון משתמשים, ואם אמרנו שיש 1.5 מיליון בארץ, אז יש הרבה מקומות עם הרבה מאוד משתמשים, יש 10 מיליון משתמשים בארצות הברית, בהרבה מדינות באירופה, בדרום אמריקה, בכמה מדינות באסיה, זאת אומרת זה כבר מתחיל להיות משמעותי יותר ויותר בהרבה מקומות. והאפליקציה מנסה לענות בסופו של דבר לאו דווקא על הניווט, אלא יותר על השאלה המרכזית של איך אני מגיע עכשיו לעבודה. איך אני יוצא בשעה 3:15 מהרצליה ומספיק לאסוף את הבן שלי מהגן או את הבן שלי מהבריכה בזמן. ובסופו של דבר בדיילי קומיוטינג מה שבאמת מעניין אותנו זה הפקקים. זה כמה רע המצב, אם יש אלטרנטיבות וכמה זמן זה ייקח ומה קרה שם. וזו האפליקציה, כולכם מכירים את האפליקציה, אני אדלג על החלק הזה של האפליקציה שמראה את הפיצ'רים שלה, משום שכולנו פה, או כמעט כולנו פה משתמשים בווייז. ובסופו של דבר, כמה דוגמאות על איך זה חוסך לנו זמן, אז הנה דוגמה מלוס אנג'לס, 5 אחרי הצהריים, 5:09 אחרי הצהריים, שעת השיא בלוס אנג'לס, משדה התעופה להוליווד. מי שלא מכיר את הפקקים של לוס אנג'לס, אז מי שנדמה לו שהפקקים בארץ זה רע, אז אני מזמין אותו ללוס אנג'לס, ואם הוא עדיין לא ישתכנע, אז סן פאולו, או ג'קרטה, או מוסקבה, או מקסיקו סיטי, זה מקומות הרבה יותר גרועים מאשר מה שקורה בארץ. אגב, אנחנו יודעים מה מצב התנועה ומה מצב הפקקים כמעט בכל מקום בעולם. יש לנו איזושהי טבלת דירוג של כמה אנשים סובלים, או כמה זמן הם מבלים בפקקים בכל עיר ובכל מדינה בעולם. ישראל במקום לא כל כך רע. פחות טוב ממערב אירופה, פחות טוב מארצות הברית, אבל הרבה יותר טוב מדרום אמריקה או מאסיה או מאפריקה. וזו הסיבה שבסופו של דבר שגוגל בעצם אמרה שהמסלול הזה ייקח שעה ו10 דקות, ווייז אמרה שהמסלול הזה ייקח 23 דקות, ואם אתם יכולים לראות אז המסלול של ווייז בעצם נסע על ה-405 highway בלוס אנג'לס.